בקשרי משפחה איטלקיים, אולי היא תספר לנו על כך, לפני שהיא תתחיל לדבר, היא בעצם אחד המומחים הגדולים לסיציליה היהודית, בעיקר בתקופה הנורמנית, כמו שאנחנו רואים, אבל אני חושב שלא רק. אני חושב שנדיה הייתה מתלמידותיו של פרופסור סימונסון, או אני צודק, נדיה? אתה צודק מאוד, תרשה לי, אני רק אומר שההתמחות שלי היא דווקא בתקופה מאוחרת, כשסיציליה היא תחת שלטון ספרדי, אבל אני חושבת שיש לי מספיק חומר כדי לדבר גם על התקופה הזאת. בכל אופן, נדיה היא באמת מומחית גדולה מאוד בכל נושא סיציליה. סיציליה, דיברנו, אני נתתי איזושהי הקדמה לפני כמה שבועות על סיציליה היהודית, ובאמת על הממצאים הנפלאים שנמצאים שם. היום נדיה תדבר איתנו על כתובת מצבה ארבעה לשונית, והיא תופעה מיוחדת במינה, אין כדוגמתה, לא באיטליה ולא בשום מקום אחר. ואני חושב שאנחנו נשמח לשמוע על הנושא הזה. נדיה, יכול להיות שהיא בהזדמנות אחרת תרצה לנו על מה שהיא הרצתה בפני הציבור הלובי, על העבדים הלובים היהודים שהגיעו לסיציליה, אבל על זה אני לא אקדים ולא אומר, אנחנו נדבר אולי בהזדמנות אחרת. אז נדיה, בבקשה, הרצפה שלך. רצפה. טוב, אני אתחיל, בכל זאת מקובל להציג אנשים, אז אני אציג את עצמי גם מהצד האקדמי, גם מהצד המשפחתי. מהצד האקדמי אני חברה במרכז לחקר המרות דת באוניברסיטת בן גוריון, ושם אני עובדת בשנים האחרונות. את הדוקטורט שלי באמת עשיתי על תופעת האנוסים בסיציליה בתקופה הספרדית, לא ניכנס לזה עכשיו, אבל זהו הרקע המדעי אקדמי, נקרא לזה כך. לגבי הקשר המשפחתי שלי, שבאמת רבים מהמשתתפים בוודאי תוהים מה לי ולאיטליה, אז אני אגיד שני דברים. קודם כל, נכון, יש קשר משפחתי, בעלי הוא חצי איטלקי, נאמר ככה, ממשפחה די מוכרת שמקורה בפירנצה, וכמובן שנקשרתי גם מבחינת הקשרים המשפחתיים וגם קשרי אהבה וקשרים אחרים לקבוצה הזאת של יוצאי יהדות איטליה, ואני חושבת שזה היה אחד הגורמים שמשך אותי לנושא הזה. עכשיו, עוד פרט קטן אני אומר, רבים שואלים אותי, מה לך ולאיטליה? ואז אני אומרת, האם כל מי שחוקר את אשור העתיקה צריך להיות אשורי? לא. די בזה שאני מכירה את השפה ואת התרבות ואת ההיסטוריה וכל מה שדורש. עכשיו נחזור לעניין שלנו. התקופה הזאת, ימי הביניים, היא תקופה מאוד מעניינת מבחינת סיציליה, ובפרט מבחינת ההיסטוריה היהודית. עד לפני, נאמר, 30 שנה האחרונות, משהו כזה, כל מה שניתן היה לומר על היהודים בסיציליה זה שכן, היו שם כמה קהילות, והשלטון היה מאוד סובלני, היו שם חיים ביחד, באיטלקית קונביבבנו היהודים, והסרצנים, והנוצרים, והיה שם נפלא. זהו דימוי שנוצר במאה ה-19, ואני לא רוצה להיכנס בדיוק לאיזה נסיבות, זה הקשור גם למלחמה לשחרור איטליה ולאמנציפציה של היהודים, אבל בכל אופן, הדימוי הזה נשאר. אבל פרטים של ממש התבררו רק בתקופה האחרונה. לגבי התקופה שאנחנו מדברים, ישנם שני מקורות מאוד מאוד חשובים. האחד הוא מקור יהודי פנימי, נקרא לו כך, ואלה מכתבי הגניזה הקהירית, שמתעדים את קורות היהודים בסיציליה
לאורך כל השלטון המוסלמי, כלומר מן המאה העשירית ועד סוף המאה ה-11. וגם בהמשך, אחרי שסיציליה נכבשה על ידי הרומנים, שתכף נגיע לזה, גם לגבי התקופה הזאת יש לא מעט מידע בגניזה הקהירית על סוחרים שבאו והלכו, תיאורים של הביקורים שלהם, תעודות מסחריות ותעודות אחרות. מקור אחר שהיה ידוע גם קודם, אלה תעודות שהוציאה אדמיניסטרציה נורמנית לגבי היהודים, כל מיני הוראות, פקודות, זכויות, תשלום מיסים וכדומה. עכשיו, אני רוצה להראות לכם, אופס. כן, אנחנו מדברים על מצבה שנבנתה בתקופתו של גדול מלכי סיציליה, הוא רוג'רו השני, צאצאם של הכובשים הנורמנים של סיציליה. עכשיו, סיציליה, כמו שהזכרתי קודם, הייתה מוסלמית. לפני שהיא הייתה מוסלמית, היא הייתה מחוז ביזנטי. בתקופה הביזנטית כבר ישבו יהודים, ולמעשה אנחנו יודעים שיהודים ישבו שם לפחות מהמאה הרביעית לספירה, ואולי גם קודם לכן. העדויות הקדומות ביותר לישיבתם של יהודים בסיציליה הם מקורם במצבות, ששרדו בכמה מקומות, בעיקר באזור סירקוזה, אבל לא רק. ושם מדובר על יהודים שנקברו שם, רוב הכתובות הן ביוונית, אבל יש גם בעברית. עם הכיבוש המוסלמי של סיציליה, שהתחיל לקראת המאה התשיעית, ונמשך, הוא היה כיבוש איטי, כמו כל כיבושי סיציליה, משום מה הם לא התרחשו בבת אחת, היהודים השתלבו מהר מאוד במרחב המוסלמי, הם למדו לדבר ערבית, ולא רק הם, גם התושבים היוונים של סיציליה, גם הם התחברו למרחב הזה, וגם הם דיברו ערבית. ועכשיו מדובר כאן באמת באזור שהתרבות שלו, גם הלשונית, גם הפוליטית, גם המסחרית, הייתה אסלאמית. סיציליה הייתה קשורה למצרים המוסלמית, מצרים הפטמית, לצפון אפריקה, וגם למקומות רחוקים יותר. זאת אומרת, אנחנו יודעים גם על אנשים שהגיעו מסוריה לסיציליה, או מספרד המוסלמית לסיציליה. המקום הזה היה מאוד מרכזי ומאוד חשוב בתקופה הזאת. במאה ה-11, התחילו להגיע לדרום איטליה אנשים ממוצא נורמני, מנורמנדי שבצרפת. האנשים האלה היו ברובם שכירי חרב, אבל הם היו גם בנים למשפחות אצולה מנורמנדי. בדרך כלל בנים צעירים, חסרי רכוש, ובהיותם חיילים ואבירים, הם התיישבו בדרום איטליה, הם קיבלו שם מעמד והתחתנו עם משפחות מקומיות, ולמעשה השתלבו באצולה המקומית של דרום איטליה. תוך כדי כל זה הם נלחמו קצת בביזנטים וגם במוסלמים. ובמשך כמעט 50 שנה הם כבשו את סיציליה, הם פלשו לסיציליה, ולאט לאט כבשו אותה מידי המוסלמים. לפעמים בעזרתם של בעלי ברית מוסלמים בעצמם. מספר החיילים הנורמנים לא היה גדול, היו כמה אלפי אנשים, ולכן הם נאלצו, אולי רצו, אולי נאלצו, אני לא נכנס לשאלה הזאת, לתת הרבה זכויות ומעמד מאוד משמעותי גם לאוכלוסייה המקומית. זאת אומרת, הם נהגו מצד אחד ככובשים והם השליטו את התרבות שלהם, מצד שני הם לא ניסו לחסל או להשמיד או אפילו לא לדכא את התרבות המקומית. הם קיבלו את העובדה שחלק מהתושבים היו מוסלמים והם נשארו מוסלמים. הם קיבלו את העובדה שהיוונים היו יוונים אורתודוקסים, בעוד שהנורמנים היו קתולים, והמשיכו לאפשר גם ליוונים וגם למוסלמים, וגם ליהודים כמובן, לנהל את העניינים שלהם כפי שהם היו רגילים. כלומר, אלה התפללו במסגד, ואלה התפללו בכנסיות שלהם, בנוסח שלהם, והיהודים כמובן התפללו בבתי הכנסת. ההלכה היהודית הוקרה על ידי השלטון הנורמני, הם לא התערבו בפעילותם של בתי דין יהודים, ואם מישהו שאל אותי איך אנחנו יודעים שהיו בתי דין, כן, אנחנו יודעים, אני לא רוצה להיכנס לזה, יש תשובה של הרמב״ם שמתייחסת לעניין הזה, וממנה אפשר ללמוד שהיו בתי דין יהודים בסיציליה בתקופה הזאת. היהודים גם, כמו שאר המיעוטים האלה, או שאר המעמד הלא שליט, הורשו להשתמש בשפה שלהם לכל מיני עניינים משפטיים. אז למשל, היו להם נוטריונים שכתבו ודיברו וניהלו את העניינים בשפה של כל אחת מהעדות.
היו נוטריונים יוונים, נוטריונים מוסלמים, ונוטריונים שכתבו, כתוב עברית. השאלה אם הם כתבו עברית או ערבית יהודית, זאת שאלה שאני אשאיר כרגע פתוחה. אבל על כל פנים הם השתמשו בשפת היהודית. עכשיו כאן אתם רואים את המלך רוג'רו, שהוא מוכתר לא פחות מאשר על ידי ישו בכבודו בעצמו. והוא לובש בגדים בנוסח ביזנטי, היו לו יומרות אולי להפוך לקיסר ביזנטיון, וזה הוא לא הצליח, אבל הוא ניהל מלחמה ארוכה עם העולם הביזנטי, כבש חלקים מביזנטיון, והוא היה שליט רב כוח. עכשיו רגע אחד, אני רציתי לראות לכם, כן. כך הסתראה הממלכה הנורמנית, אתם רואים את הכתום כאן במפה של הים התיכון, זה כל דרום איטליה, למעשה עד, כמעט עד רומא, סיציליה, צפון אפריקה, אזור החוף של צפון אפריקה, וכאן לא מראים, אבל יש גם כמה איים בכיוון מזרח שבו שהנורמנים שלטו בהם. עכשיו, זה ידידנו רוג'ר. עכשיו, זאת המצבה שאני עומדת לדבר עליה. היא מצבה מיוחדת במינה, גם יפהפייה מבחינה ויזואלית, אבל גם אם תשימו לב, היא כתובה בארבע שפות. הכתובת העליונה היא בערבית יהודית. הכתובת הימנית היא בלטינית. הכתובת השמאלית היא בלטינית, הכתובת הימנית היא ביוונית, כתובה באותיות יווניות, והכתובת התחתונה היא בערבית. עכשיו, הרבה דברים התנהלו בסיציליה בכמה שפות, היו מטבעות שנכתבו, נחקקו בכמה שפות עם שמות המלך ותאריו וכו'. היו תעודות רשמיות שנכתבו לפי הצורך בערבית, ביוונית, בלטינית, אבל יש רק שתי עדויות לכתיבה של מסמך רשמי בערבית יהודית. עדות אחת היא קצת יותר מאוחרת מהמצבה הזאת, מדובר בחוזה שבו יהודי סירקוזה קנו שטח כדי להרחיב את בית הקברות שלהם. והתעודה הזאת נכתבה בערבית יהודית. כנראה שהיה גם העתק בשפה אחרת, או לטינית או יוונית, אבל מה שמעניין הוא שהתעודה הערבית יהודית היא הייתה תעודה רשמית, שרירה וקיימת, שבו נכתבו פרטי החוזה. כאן יש לנו למעשה הדוגמה המוקדמת ביותר, של כתיבה ערבית יהודית לא מן הגניזה וכנראה לא בידי יהודים. עכשיו אני רוצה להציג בפניכם את הכתובות, את ארבע הכתובות. הכתובת העליונה שכתובה בערבית יהודית אומרת את הדברים הבאים. מתה אנה, אם הכומר הקרסנט, גריסנדוס בלטינית, הכומר של המלך הנעלה, אדון איטליה, לומברדיה, קלבריה, סיציליה ואפריקה. היא מתה בעת תפילות ערבית, בעת תפילות ערבית ביום שישי, ב-20 בחודש אוגוסט, בשנת 4908 לבריאת עולם. ונקברה במסגד הגדול. עכשיו, המסגד הגדול, זאת קצת שאלה למה זה המסגד הגדול, זאת שאלה בכלל מעניינת למה שימשה המילה מסגד בסיציליה בתקופה הזאת וגם בתקופה מאוחרת יותר. אני רק העיר ככה בסוגריים שגם בית הכנסת היהודי נקרא מסקיטה מהמילה מסגד. השאלה אם זה הפך להיות לאיזשהו שם כולל למקום תפילה. משם העביר אותה בנה בליווי תפילות לכנסיית מיכאל הקדוש. וזה היה בשעה הראשונה של יום שישי, ה-20 במאי, שנת 4909 לבריאת עולם, והוא, כלומר גריסנדוס, בנה את הכנסייה הזאת מעל הקבר, וקרא לכנסיית אנה הקדושה על שם אנה אמא של הגברת מרים, אם המשיח. ירחם האל על מי שקורא זאת והתפלל לרחמיה, אמן. ועכשיו יש לנו כתובת בלטינית. הכתובת הזאת הרבה יותר קצרה ועניינית. ביום ה-13, לפני הקלנדר של ספטמבר, זה ה-20 באוגוסט, זה החישוב הרומי עוד, הוא הולך אחורה. כן? אומרים כך וכך בספטמבר, ואז סופרים אחורה ומגיעים ל-20 באוגוסט. מת אנה, אמו של גריסנדוס, ונקברה בכנסייה הגדולה של מריה הקדושה בשנת 1148, האינדיקציה ה-11.
וביום ה-13 לקלנדר של יוני, שוב אנחנו סופרים אחורה, זה ה-20 במאי, היא הועברה לקפלה שבנה הקים למען האדון ולמען עצמו בשנת 1149, האינדיקציה ה-12. תשימו לב שכאן כל התאריכים הם לפי המסורת הלטינית, קתולית, קודם כל לטינית זה כל ענייני הקלנדס והחישוב הזה, השנה היא שנת לידתו של ישו, והאינדיקציה הזו מחזור של 15 שנה, שהיה מקובל במערב אירופה בימי הביניים, שראשיתו בשנת 313 לספירה, וממשיך כל 15 שנה, מתחילים אותו מחדש. והוא היה מקובל בסיציליה תקופה מאוד מאוחרת. עכשיו יש לנו כתובת ביוונית. אנה מתה בשלווה, ב-20 בחודש אוגוסט, כאן אין חוכמות של קלנדס פשוט. שנת 6656, שזאת שנת הבריאה לפי המסורת היוונית-ביזנטית, והיא נקברה בכנסייה הקתולית הגדולה בשנת 6657. אבל ב-20 במאי, שנת 6657, בנה גריסנדוס לקח אותה והעביר אותה, כלומר גופתה, בתהלוכה עם כמרים לטינים ויוונים, וקבר אותה מחדש במקום הזה, שם בנה קפלה לזכרה, התפללו עבורה. ועכשיו יש לנו את הכתובת הכי ארוכה, זאת בערבית. אנה, אמא קומר קרסנט, קריסנוס. הקומר של הדרת המלכות השולטת, השליט, הנעלה, המעולה, הנשגב, המרומם, המקודש ביותר, המעולל, הנעצם בידי האל, האדיר בכוחו הכל יכול, החזק בעוצמתו, שליט איטליה, לומברדיה, סיציליה ואפריקה, מגן האפיפיור שברומא, מגן האמונה הנוצרית, יאריך האל ימי שלטונו, מתה, כלומר אנה, ביום שישי בשעת התפילות הערבית, ב-20 באוגוסט, שנת 543, להיג'ר. ונקברה בכנסייה הגדולה, או נאמר במסגד הגדול, ומשם בנה העביר אותה בכבוד רב, בליווי תפילות, לכנסייה של מיכאל הקדוש, בשעת הערב ב-20 במאי, בשנת 544, שוב, להיג'ר. והוא בנה כנסייה זו מעל קברה וקרא לה כנסיית אנה הקדושה על שם אנה, אמא של גבירתנו מרים, אם המשיח. ירחם האל על קורא הדברים האלה, התפללו עליה לרחמים, אמן ואמן. עכשיו, אחד הרמזים המעניינים לכתובת הזאת, זה העובדה שהיא לא נכתבה לידי מוסלמים, היא נכתבה בערבית, אבל אין את הביסמילה, אין את השבחים לאללה, שמתחילים כל כתובת בערבית. עכשיו, ההבדל הזה בין שם הכנסייה ושם ועוד כנסייה ועוד כנסייה, אנחנו מדברים כאן על הכנסייה הראשונה שבה נקברה אנה, מיד אחרי מותה, ולאחר מכן הוא עברה לכנסייה אחרת, ושם מה שניתן להבין מתוך הדברים הוקמה קפלה על שמה. כל הדברים האלה לא קיימים, כן, האבן מצבה הזאת שרדה באופן נפרד והיא שמורה בפלרמו, אבל היא לא בתוך הכנסייה כבר. על כל פנים, מה שמעניין כאן, שבכל אחת מארבע הכתובות יש לנו תאריך אחר. כל אחד לפי הלשון והתרבות שהכתובת מייצגת. אצל היהודים זאת שנת הבריאה. אצל הלטינים השנה ללידתו של ישו. אצל היוונים, שוב, שנת הבריאה לפי החישוב שלהם. ואצל המוסלמים שנת ההיג'רה. כלומר, יש כאן הכרה וחישוב שהוא מאוד מאוד משמעותי. חישוב התאריך על פי המסורת של כל אחד ואחד. השאלה היא באמת, למה עשו דבר כזה מוזר? ולמה יש ייצוג בולט כל כך ליהודים ולמוסלמים? מכיוון שהמצבה הזאת הייתה בתוך כנסייה, בתוך קפלה, נשאלת השאלה למי נועדה, מי בכלל עמד לשם לקרוא את הכתובות האלה? וזאת למעשה השאלה הכי הכי מעניינת, מפני שאין לנו שום הסבר ושום תיאור בתיעוד של התקופה לגבי המצבה הזאת. לשמה היא בדיוק הוקמה, מי היו האנשים המעורבים, מי היו הקוראים הצפויים, כן? אנחנו לא יודעים. אנחנו יכולים רק לשער. עכשיו מעניין שהטקסטים הכתובים בערבית, הערבית היהודית של היהודים והערבית הערבית של המוסלמים, מתארים בפרוטרוט לא רק את תארי המלך וכו', אלא גם את מעמדה של הדמות של אנה במסורת הנוצרית.
שאנה היא אמא של מרים, אמו של ישו. כלומר, אנה היא סבתו של ישו. עכשיו, הם הניחו מן הסתם שכל נוצרי טוב ידע בדיוק מי אנה. השם שלה מופיע באבנגליונים, אנשים ידעו. לעומת זאת, מישהו חשב שיש צורך בהסבר מפורט יותר עבור מי שלא נולדו נוצרים, אלה שהם דוברים ערבית, בין אם זה ערבית יהודית, בין אם זה ערבית ערבית. ולכן הם מפרטים בדיוק מי אנה ומה הקשר שלה לישו ולמה היא חשובה וכו'. שאלה מעניינת היא, האם קראו את הכתובת הזאת יהודים יהודים, או אולי יהודים מומרים? מה אנחנו יודעים על זה? אנחנו יודעים שבקרוניקה בת התקופה, מסופר שרוג'ר, המלך רוג'רו לקראת סוף ימר, עזב את ענייני החולין והשתדל מאוד להביא להמרתם של יהודים ושל מוסלמים, ונתן להם מתנות ויתרונות שונים כדי לעודד את המרתה. עכשיו, יכול להיות שלזה הכוונה. זאת אומרת שהכתובות מיועדות לאנשים שהמירו את דתם לנצרות, ולכן ניסו גם ללמד אותם פרטים כאלה, וגם ציפו מהם כמובן שיגיעו לכנסייה. אבל זה לא ההסבר היחיד. העובדה שבממלכה הנורמנית היה מקובל לעשות כמעט כל דבר בשלוש שפות לפחות. כאן אתם רואים את הנוטריונים שעבדו בשירותיהם של בשירותיהם של מלכי סיציליה הנורמנית. יש לנו נוטריונים לטינים שכתבו לטינית, יש לנו נוטריונים מוסלמים סרצנים שמופיעים בתמונה באמצע, ויש לנו נוטריונים יוונים. זאת אומרת שהאדמיניסטרציה הסיציליאנית, וזה אנחנו יודעים גם ממקורות אחרים, פעלה באופן קבוע בשלוש שפות. זה שמישהו החליט להוסיף לזה גם את הערבית היהודית, זה מאוד מעניין, מפני שזה אומר שהיהודים למעשה היו במעמד שווה לשאר העדות, שצריך להביא בחשבון את השפה שלהם, את התרבות שלהם, ולייצג אותם. עכשיו, התמונה הזאת, וגם התמונה, גם קודמתה, מספרת למעשה על המלך של תור הזהב של סיציליה, שהוא נכדו של רוג'רו השני, גוילמו השני. גוילמו השני מת בשנת 1189, לצערנו הרב ללא יורשים, ואת זכרו הנציח אדם שהיה פקיד של פרידריך השני, שהגיע מאוחר יותר לסיציליה, שם האיש הזה הוא פטרוס דה אבולי, והוא כתב חיבור דרבו סיקוליס קרמן על אודות, או נקרא ככה, השיר אודות תולדותיה של סיציליה. והחיבור הזה הוא נכתב בחרוזים, מאוד יפה, והוא מלווה ביורים, היורים מקסימים. נדיה, לא שומעים אותך. נדיה? הלכת לנו לאיבוד. בארץ אין את האיורים בצבע, כתוב, your internet is unstable. אני לא יודעת, איזה זה. איפה זה כתוב? זה הופיע לי פעמים. מה נעשה? תנסי, תנסי שוב. שומעים אותי? עכשיו כן. אוקיי. כנראה שהאינטרנט פה עושה קצת בעיות, אני מתנצלת על זה, לא באשמתי. כן, רציתי להראות לכם, אופס, לא, הנה, זהו. דיברתי על פייטרו דה אבולי, שהיה פקיד בשירותו של פרידריך השני, והוא כתב חיבור מכורז על תולדות סיציליה בתקופה הזאת. החיבור כתוב מאוד יפה, הוא מלווה באיורים, כמו שאתם רואים כאן. האיורים המקוריים הם בצבע, אני לא הצלחתי להשיג את זה, החיבור המקורי נמצא כיום בשוויץ, בברן, ולא תמיד קל להשיג את התמונות הצבעוניות. יש לנו בספרייה הלאומית רפרודוקציה של הדבר הזה בשחור לבן, וזה מה שאתם רואים כאן. בתמונה, בחלק העליון של התמונה, אתם רואים את הסרצנים המטפלים במלך, האחד הוא רופא, אחר הוא אסטרולוג, זה מאוד מעניין התפקיד המאוד משמעותי שיש למוסלמים בממשל הנורמן. למטה רואים בתושבי פלרמו איך שהם מתאבלים, כל אחד לעדותיו, אבל זה לא הדבר הכי מעניין.
תראו תכף. כן. כאן אנחנו רואים את הדברים של פייטרו דה אבולי, שהוא מספר עד כה, עיר מאושרת, הוא מדבר על פלרמו, נתברכה באומה אשר שלוש שפות עוברת, גופה שבור, גבה מתנדנד, רוחה נופלת. אם תרצו, אני אקריא לכם את זה גם בלטינית. בכל אופן, יש לנו כאן ארבע קבוצות. עכשיו ננסה לזהות מי הם אנשי הקבוצות האלה. הקבוצה העליונה הם לטינים, לפי הכותנות הקצרות שלהם והלבוש שלהם וזה. הקבוצה האמצעית נראה לשרובן נשים, לבושות כדרך הנשים בתקופה הזאת. הקבוצה שאנחנו רואים מצד שמאל למטה, עם הזקנים והשיער השחור וזה, אלה יוונים. הקבוצה מצד ימין למטה, היא בפירוש סרצנים. יש להם טורבן על הראש, זקן, אבל יש לנו עוד קבוצה מעניינת, מצד שמאל באמצע. מי הם האנשים האלה? עכשיו, אחד מהם יש אף ארוך קצת, הם עם כיסויי ראש, הם בהירים יותר מאשר הסרצנים, לא לכולם יש זקן, אבל לחלק כן. לדעתי מדובר כאן ביהודים של פלרמו. וזה הייצוג, אחד הייצוגים הבודדים, שבו רואים יהודים לא לגנאי ולא לשום דבר, אלא פשוט כחלק מן האוכלוסייה של העיר. דרך אגב, זאת תקופה שעדיין אין שום חיוב של היהודים ללבוש בגד יהודי מיוחד, זה בא מאוחר יותר, זה החלטות ועידת לטרן 4, 1215, כך שזה לא התקופה הזאת, 112, באיזושהי הוראה של פרידריך השני נאמר שהיהודים חייבים לגדל זקן, מה שאומר לדעתי שלא תמיד הם גידלו זקן. על כל פנים, לדעתי זהו ייצוג של היהודים, ולא בכדי יש כאן ארבע קבוצות שונות. עוד הוכחה לריבוי הלשונות בסיציליה נורמנית, אתם רואים, זהו סידור תפילות, סלטר באנגלית, שבו מופיעים פסוקים מתהילים, ושוב, יש לנו כאן יוונית, לטינית וערבית. מה שמעניין הוא שהערבית, לפי מומחים, תורגמה מן היוונית, שזה גם מראה את הקשר שחלק מן המוסלמים היו בעבר ביזנטים, הקשר בין האוכלוסייה היוונית והמוסלמית של סיציליה, או האוכלוסייה דוברת הערבית, הוא מאוד חזק. הלטינית היא השפה של השליטים שכבשו את סיציליה, והיא לא שפת הרוב בתקופה הזאת. כך, אבל עצם העובדה שמצאו לנכון לחבר ספר תפילה בשלוש שפות, אומרת משהו. כמו שראינו, העובדה שהיו נוטריונים שעסקו בחיבור מסמכים בשפות שונות, יש לנו כאן גם סידור תפילה בשפות שונות. עכשיו נחזור לכתובת שלנו. באמצע המצבה יש לנו צלב בסגנון ביזנטי, ובין זרועות הצלב יש לנו כתובת. הכתובת היא כתובת יוונית. מה אומרת הכתובת הזאת? היא אומרת יזוס קריסטוס ניקה, ישו המשיח מנצח. וכאן בעצם יש לנו אולי הסבר הכי טוב לכתובת הזאת. למרות שיש הכרה מאוד מאוד משמעותית בכל ארבע העדות שחיות בסיציליה בתקופה הזאת, שנהנות ממעמד, ויש להם זכויות משפטיות ותרבותיות וכל זה, אבל הממלכה היא נוצרית. היא נוצרית, ובסופו של דבר המלך והשלטון מכריזים על העיונות של הדת הנוצרית, ישו המשיח, מנצח. הוא מנצח את כולם. הוא מנצח את כל בני העדות למיניהם. וכאן יש לנו אולי סמל יפה מאוד לניצחון המלוכה הנורמנית על המוסלמים. מה אתם רואים? זאת הגלימה של רוג'ר השני, שגם היא זכתה להישמר, אני חושבת שהיא מבינה, אם אינני טועה. וכאן יש לנו רקום על גבי האריג האדום היפה הזה, ציור של אריה שטורף גמל.
עכשיו, זה לא צריך להיות מאוד מתחכם כדי להבין את המסר הפשוט מאוד. הדמות של המלוכה הנוצרית שמיוצגת על ידי האריה טורפת את הגמל, שהוא הייצוג של העולם המוסלמי. והרי רוג'רו השני בשיא כוחו, הוא לחם במוסלמים של צפון אפריקה, כבש אותם, אבותיו כבשו את סיציליה, והנה הוא מציג את הניצחון הזה על גבי הגלימה. מצד שני, אנחנו מדברים על עולם שבו יש הכרה באוכלוסייה היהודית יותר ממה שראינו באיזשהו מקום בעולם הנוצרי בתקופה הזאת. נכון שגם באנגליה יש יהודים בתקופה הזאת, ודרך אגב, למה הזכרתי את אנגליה? מפני שגם היא נשלטה על ידי הנורמנים. ושם המעמדם שונה לחלוטין. שם הם עבדי האוצר. כאן לעומת זאת, הם אחת מארבע עדות שנהנות ממעמד שווה. למעשה, אין הבדל מבחינת המעמד בין היהודים ובין המוסלמים. אלה ואלה נכבשו. אלה ואלה שואפים להפוך אותם לנוצרים, אבל בינתיים מכירים בעובדה שהם לא, ויש להם שפה משלהם, תרבות משלהם וכו'. למעשה, יש עוד דבר שככה כדאי אולי להזכיר אותו. סיציליה הנורמנית עשתה איזשהו היפוך בתפיסה מוסלמית קלאסית. באסלאם הקלאסי, העדות הלא מוסלמיות, אלה שמוכרות, שזה היהודים, והנוצרים, וגם הזורואסטרים, אבל לא ניכנס לזה עכשיו, אלה הם עדות שמותר להם לחיות בעולם האסלאם, כאהל אל-דימה, כבני חסות, והם משלמים שני מיסים שמיוחדים לאוכלוסייה הזאת, מס גולגולת, הג'יזיה, ומס רכוש, החרנג'. עכשיו, מה שמעניין, שבסיציליה הנורמנית, הם מצאו לנכון להפוך את המצב הזה. כלומר, המוסלמים והיהודים, אנחנו לא יודעים לגבי היוונים, אין לי מושג, כנראה שלא, אבל היהודים והמוסלמים שילמו שניהם ג'יזיה וחרג'. מה שמעניין הוא שהיהודים המשיכו לשלם מס שנקרא ג'יזיה עד הסוף של הקיום היהודי בסיציליה, עד הגירוש שלהם בשנת 1492, היהודים שילמו ג'יזיה. אפילו בין רשימת המיסים שהיהודים עוד חייבים למלכות בתקופת הגירוש, מופיע גם המס הזה. כלומר, יש לנו כאן איזשהו שריד למורשת המוסלמית שנמשך יותר מאשר בכל מקום אחר שאני מכירה. גם דרך אגב, היהודים המשיכו לשמור על הערבית היהודית עד לגירוש. ישנם תעודות וכתובות וכתובות שנכתבו בערבית יהודית עד למאה ה-15, ועד בכלל. זאת אומרת שהיהודים בסיציליה נשארו דוברי ערבית, ערבית יהודית, לאורך כל התקופה. אם תשאלו אותי על היהודים, טוב, לא כולם היו דוברי ערבית יהודית, הגיעו גם מהגרים ממקומות אחרים שלא דיברו ערבית יהודית, הגיעו למשל רבים מספרד, מקטלוניה בעיקר, מפרובנס, מדרום איטליה, מכל מיני מקומות, ואלה כמובן לא דיברו ערבית. אבל היישוב המקורי עוד מהגרים שהצטרפו ליישוב הזה, שהגיעו מצפון אפריקה לסיציליה, אלה המשיכו לדבר ערבית. ואנחנו יודעים את זה מכל מיני תעודות, וגם התייחסויות שכלאחר יד, כן, והיהודי כתב מסמכים בערבית. גם יהודים שימשו כמתרגמים, כמלמדים של ערבית. לא מזמן פרסם חוקר עכשווי, כן? מאמר מאוד מעניין על מלומד ונציאני ששלח מכתב ליהודי מסירקוזה וביקש ממנו ללמד אותו את עקרונות הדקדוק הערבי. זאת אומרת שבתוך אירופה הנוצרית, בפרט באיטליה, יהודי סיציליה נחשבו למומחים בערבית. וזו תופעה מאוד מעניינת שראוי אולי לתת עליה את הדעת. אבל זהו נקרא לזה הסימן הראשון להיכרות הכללית הנוצרית בתרבות הערבית-יהודית של היהודים. עכשיו, כשאני אמרתי קודם שכנראה הכתובות הערביות, גם הערבית-ערבית וגם היהודית, לא נכתבו על ידי מוסלמים במקרה אחד ועל ידי יהודים במקרה אחר, העובדה שההתחלות והסיום והכל הם לא בדיוק לפי הנוסח המקובל. למרות שהשנה בכתובת היהודית היא שנת הבריאה, ולמרות ששנת ההיג'רה
היא מציינת את התאריך בכתובת המוסלמית, להערכתי, מי שכתב את הדברים האלה, הם כנראה אנשים שהמירו את דתם לנצרות, אבל הם באו מרקע מתאים, מוסלמים מצד אחד, יהודים מצד אחר, והם כתבו את הכתובות האלה שנחקקו מאוחר יותר על המצבה. עכשיו, זה לגבי למי המצבה מיועדת, אבל יכול להיות שיש כאן גם עוד איזשהו אספקט שאנחנו לא לגמרי חושבים עליו. וזה האספקט הפורמלי. ברגע שמדינה מחליטה שהכל יתנהל שם בכמה שפות, כן, שנקבעו מראש, אלה יהיו שפות של המדינה, כמו גם אצלנו, כן? בהרבה מקומות יש לנו ציון דרך בעברית, באנגלית ובערבית. למה? ככה, לא כולם קוראים את כל ציוני הדרך האלה, אבל ככה מחייב חוק המדינה, וככה זה מופיע. וזאת הוכחה מאוד מוקדמת, שחוק המדינה בסיציליה כנראה גם הוא חייב שימוש בכל השפות האלה, והסבר בכל שפה ושפה. אני משאירה לכם את המסקנות או השיקול דעת שלכם, מה המשמעות של כל הכתובות האלה, האם באמת הם נועדו לעודד המרת דת, האם הן מציינות מצב תרבותי מסוים, האם הן באות ללמד את הנצרות באופן די תמים. דרך אגב, גם לזה יש, אני כמעט שכחתי לומר לכם, גם לזה יש לנו הוכחה מסוימת. שאלנו, מי יכול היה לקרוא את זה? מי בכלל נכנס לכנסייה וקורא את כל הדברים האלה? עכשיו, יש לנו עדות מאוד מעניינת של נוסע מוסלמי שהגיע לסיציליה במאה ה-12, קצת יותר מאוחר מהכתיבה של הכתובת הזאת, הוא הגיע ב-1187, שמו היה מוחמד איבן אל-ג'ובייר, הוא הגיע מספרד, והוא מספר בין השאר שהוא הגיע לפלרמו ערב חג המולד, והוא אומר, ואז נכנסנו לכנסייה, הכנסייה של אנטיוכי, זאת כנסייה שהקים גיאורגיוס מאנטיוכיה, והיום היא נקראת המרטורנה. שומעים אותי? כן, כן. היום הכנסייה הזאת נקראת המרטורנה, אפשר לבקר בה, יש בה מוזאיק ותפיפיות. ומה הוא מספר, איבן ג'ובייר? ונכנסנו לכנסייה בחג המולד וראינו את הנוצרים שם. ואומר, ואיך אנשים באו? אנשים, גם הנוצריות, נוהגות להתלבש כדרך המוסלמיות, עם תכשיטים ועם סמים ועוטפות, עטופות בגלימה וכו'. יש כאן עירוב תרבויות מדהים, ואני לא אתפלא שמוסלמים נכנסו לכנסייה מתוך סקרנות, מפני שככה נהוג בסיציליה. יכול להיות שגם יהודים נכנסו לכנסייה מתוך סקרנות. כך ששוב, אני פותחת בפניכם את כל אפשרויות הפרשנות האלה, אני לא אחריע ביניהם, דרך אגב נכתבו על זה המון מחקרים, וכל אחד מושך לדיוון אחר. אין לנו יותר מידע על המצבה הזאת מאשר מה שכתוב בה. כמו שאמרתי, אין לנו שום התייחסות ליצירה הזאת בשום מקום אחר. היא נמצאת בפנינו כמות שהיא. יפה, היא מעניינת וייחודית. תודה רבה, ועכשיו אם יש לכם שאלות, הערות, בבקשה. נדיה, תודה רבה. יש לי, אני אפתח בשאלות. קודם כל, איך עמדה המצבה הזאת? היא הייתה ניצבת, שוכבת, האם אפשר לדעת ממנה איך היא בעצם הוצבה? המצבה עומדת, זאת אומרת היא עמדה על אבן הקבר, עד היום אפשר לראות אותה, היא הייתה כנראה בתוך קפלה, תראו, חלק אנחנו צריכים לשחזר, כי כיום היא מוצבת במוזיאון, זאת אומרת היא לא כפי שהיא הייתה אז. לפי התיאור כאן מדובר על הקמת קפלה בתוך כנסייה, והקפלה על שם אנה הקדושה, ושם הייתה המצבה הזאת. על קברה של אנה. שאלה נוספת, האם יש חשיבות למיקום של הכתובת? הכתובת העליונה, הכתובות הצדדיות והתחתונה. ההסבר המקובל שאני נוטה להסכים לו, הוא האורך של כל אחת מהכתובות. תשימו לב שהכתובות הערביות הן הארוכות ביותר, כי הן כוללות הסברים על
דת הנוצרית, על מעמדה של אנה וכולי, הן תופסות יותר מקום, לכן היה יותר נוח לשים אותם מעלה בראש המצבה ובתחתית המצבה. הכתובות הלטינית והיוונית קצרות יותר. טוב. נדיה? כן. רציתי להעיר הערה קטנה, קודם כל תודה על ההרצאה המאלפת, זה פשוט מדהים. שמה שאמרת על השימוש בערבית עד הגירוש, אז זה נדמה לי אפילו נאמר בצו הגירוש עצמו, שיהודים יכולים לקחת איתם ספרים שכתובים עברית וערבית. לא שידוע לי שמדובר בספרים עכשיו, לא. דווקא עסקתי בנושא הזה, זה לא, לא שם נאמר כלום. בצו הגירוש אין אזכור לספרים. זה איפה זה? זה, יש התייחסות לספרים בספר, איך נקרא לו, המעניין של ג'ובאני די ג'ובאני, אבל אין בצו הגירוש. שאלה נוספת. אפשר להעיר? כן, כן. אילנה, בבקשה. כן, רק רציתי להגיד שנראה שמי שכתב את החלק הערבי, באותיות ערביות הכוונה, הוא לא היה דובר ילידי של השפה, כי באמת יש שם טעויות, וטעות אחת למשל במילה שנה, סנה, אז הוא כתב סרדיק, כאילו היינו כותבים שנה, כן, צדיק נון ה' במקום סי נון ה'. אז יכול, גם אם את אומרת שאותו, מי שכתב את זה, הוא בא ממקור מוסלמי, אבל יכול להיות שהוא, זאת אומרת ש... לא, לא, הוא לא, אם הוא היה, אם הוא היה מוסלמי ממש, אז הוא היה כותב בשם אללה. לא, זה היה בסמילה. הוא לא עשה את זה. כן, לא, אבל את מדברת על איזה שהם שורשים, אולי מישהו מומר וכו', אבל כנראה מבחינה לשונית, נשכח כרגע את עניין של הדת, הוא לא שלט לחלוטין בערבית, כן, זאת אומרת, כי בכל זאת גם זה לא שאנחנו, הרי גם דובר ילידי וכותב ילידי יכול לטעות, כן, זה קורה לנו, אבל אם אתה חוצב באבן, אז בוא נגיד, משקיעים יותר ריכוז ומחשבה, והסיכוי שזה יקרה כשולט, מישהו ששולט לגמרי בשפה הוא מאוד מאוד קטן. יכול להיות שאת צודקת, אבל יש לי הערה על העניין הזה. אני אשמח לך. בכתיבה, גם העברית בסיציליה, וגם הערבית יהודית, זאת אומרת, גם נאמר ככה יהודים, וגם כאן, הצדיק, היא בעצם מייצגת את הצליל ס. גם צנט אנה, כן? צנט אנה, כן? השם, למשל, השם שבתאי, סבתאי, בעברית של סיציליה נכתב בצדיק. כן, אבל זה עדיין לא... מקור למחשבה. כן. יותר מזה אני לא יכולה לומר. והסיבה לכך, אולי דווקא זה היה יהודי שלא שלט לגמרי ב... הכל יכול להיות. אבל זה? למה? כי בעברית אין לנו את הצליל של הסרדיק הערבי, אבל הוא כן מתבטא בסמך, ואנחנו רואים את זה גם ב... נגיד דווקא בסיציליה, סוף ה-14, כתיבה של המילה המתמטית לאפס, ספר, גם בצדיק וגם בסמך. זאת אומרת, בדיוק מה שאת אומרת, המשחק הזה בין שני הצדיק, כי ברמה הפונטית בעברית נכון. אין ממש הבחנה. נכון, נכון, זה מעניין, זאת הערה מעניינת מאוד. זה קישרת את זה. מחזק את דברים שאני יודעת מכיוון אחר, אבל כן. אז זהו, יפה, זה נפגש. תודה. אז הם כאילו כתבו את זה נחצי. דווקא, זאת אומרת, הסמך קיבלה איזו נחציות בכתיבה. כן. אנחנו לא יודעים מי היו הכותבים. עכשיו, אני רק אתן לכם דוגמה ממקום אחר לגמרי. לא פעם מצבות של יהודים נחרטו על ידי עושה מצבות נוצרי, למשל. אז הוא קיבל הנחיות, והוא חרט מה שאמרו לו. לפעמים הוא טעה. זאת אומרת, זה אנחנו יודעים מבתי קברות יהודים בכל מיני מקומות. וגם אני אגיד לכם סיפור קצת עצוב, אבל קצת מצחיק במובן מסוים. כשנפטר דודו של בעלי ונקבר בבית קברות הירקון פה בתל אביב, ביקשנו מעושי המצבות לכתוב עיר הולדתו, פירנצה. והאיש הסתבך וטעה, והיינו צריכים להחליף אחר כך בעצם. כך שכן. הוא כתב סמך במקום צדיק?
איך הוא כתב פירנצה? אני כבר לא זוכרת, אבל הייתה שם איזו טעות מבישה, והיה צריך לתקן את זה. אולי סמך ויקון צדיק. אני לא זוכרת, אתם ממש סמכנים, אני אקרא לבעלי, אולי הוא זוכר את הפרטים, אבל אני פשוט, אני הזדעזעתי מעצם העניין. זה... כך שזה לגבי חריטה ו... מתי נמצאה הכתובת? מתי היא נמצאה? אני לא יודעת. אני, בכנות אני אגיד לכם, אני לא יודעת, היא מוכרת לפחות מהמאה ה-19. אבל מתי נמצאה? מתי הם מתחילים לכתוב עליה? במאה ה-19. כן. מה המספר יחסי בין האוכלוסיות? או, זאת שאלת השאלות. בימי הביניים אין לי תשובה על זה. לגמרי לא. יש לנו איזושהי הערכה מהתיאורים של בנימין מתודלה. מי שרוצה לסמוך על זה, בבקשה. הוא היה בפלרמו והיה במסינה, והוא משאיר, אני כבר לא זוכרת כרגע בדיוק את המספרים, אבל כמה מאות משפחות בכל אחת מהערים האלה. עכשיו, זאת אומרת, היהודים היו במיעוט. כמובן שהם היו במיעוט, אבל כמה בדיוק קשה לדעת, מפני שתיאורים כמו של בנימין מתודלה, למשל, כן, זה מאוד מאוד ידוע. האם הוא מציין רק ראשי משפחות? האם הוא מציין רק גברים? האם הוא מתייחס לכל האוכלוסייה? שאלה. לא, הוא מדבר על בעלי בתים. כן, אבל זהו, השאלה אם הוא, ברור שהוא לא כולל כאן את הנשים והילדים. האם הוא כולל רק ראשי משפחות? האם הוא כולל את כולם? רק את הגברים? זאת אומרת, אנחנו לא יודעים. חוץ מזה, שבכלל דמוגרפיה של ימי הביניים, גם של תקופה מאוחרת יותר, היא נושא מאוד מאוד מורכב. בדרך כלל מה שעושים, אם יש נתונים על ניסים למשל, ששילמה האוכלוסייה, אז אפשר לדעת, אוקיי, בעיר הזאת היהודים שילמו כך וכך מיסים, בעיר האחרת שילמו כך וכך, ומתחילים לחשב, זה היה לפי בתי אב, עכשיו בכל בית אב יש כ5 אנשים, זה, אני לא רוצה להיכנס לזה באמת. זאת אומרת, זה לא תקופה מודרנית, ככל שידוע לי לא נעשה מפקד אוכלוסין בסיציליה נורמנית, שאנחנו לא יודעים. צריך לשאול את דלה פרגולה. אני חוששת שאפילו הוא לא יודע בתקופה הזאת. טוב, האם יש עוד שאלות? נדיה, תודה רבה. זה כבר הפגישה... השנייה, החודש. כן, נכון. נפגשנו, תמיד מרתק, ותמיד יש לך איזה אפיזודות, לפחות לנו, שהדבר הזה, בשבילי זה ממש דבר חדש לגמרי. עכשיו אני מבין שזה נמצא במוזיאון של פלרמו, במוזיאון... כן, כן. מוזיאון עזיסה. תודה רבה, ואנחנו ממתינים עוד... לעוד הרצאה. בבקשה, ולכולם חג שמח לקראת פסח הקרב בא, וזהו. נדיה, תודה על ההרצאה הנהדרת, והשבוע הבא יהיה לנו, לקראת הפסח, יהיה לנו קטעי חזנות של טוסקנה, של פסח בטוסקנה. אז זה שונה קצת מהמבנה של ההרצאות, בכל המועד, אם נקיים דיון, אז ידובר על הגדה של פסח משנת 1609 בוונציה. זאת אומרת, זה, ואם זה יתקיים, הרי זה יש הרצאה של שלום צבר. אז בינתיים, חג שמח לכולם, ואושר גדול לקראת פתיחת השווקים, ופתיחת הרחובות, ופתיחת בתי הכנסת. אני מאוד מקווה... רק שנוכל לחגוג את הסדר ביחד במשפחה, זה הדבר הכי ש... בדיוק, ככה... פחות חשוב. נקווה שנהיה כולנו יחד בליל הסדר, בזכות מי שעזר לנו לפתוח. תודה רבה. עוד לכולם. משהו, סליחה, עוד כן. משהו, כי בימים הקרובים, עוד לפני פסח, אנחנו מעלים עוד תערוכה
תערוכה וירטואלית, כמובן, באתר של המוזיאון, לקראת פסח. זה, הצוות שלנו עובד על זה, ואני חושב שיהיה מאוד מעניין, רק תיכנסו לאתר שלנו, תקבלו בטח הודעה, אבל מזמין אתכם לחגוג פסח איתנו, אפילו מרחוק, מהקורסה. כן. תודה רבה, חג שמח. נדיה, תודה רבה, חג שמח. תודה.